ביום ראשון, כאן במקום הזה, נגזרו על אנס שהודה באונס, הודה במעשה מגולה בכוח, נגזרו עליו 6 חודשי עבודות שירות בלבד. עונש שהוא יריקה בפרצוף של כל הנשים שנפגעו ממנו, והוא גם יריקה בפרצוף והפקרה של הביטחון שלנו, של כולנו, שלי, שלך, גם שלך, שלכם, של כולנו. האנשים האלה שהתלוננו, הם בעצם עשו את מה שבלתי נתפס וכמעט בלתי נסבל. הם עזרו אומץ ועוז לצאת ולומר, הבן אדם הזה אנס אותי, והתקווה הגדולה שלהם הייתה שמערכת הצדק תעשה את העבודה. וזה לא קרה. הבעיה שלנו היא לא יניב נחמן האנס המורשע, הבעיה שלנו היא גם לא הפרקליטים שתפרו את עסקת הטיעון המבזה הזאת. הבעיה שלנו היא לא רק השופטים והאמירות המזעזעות שלהם בגזר הדין הזה. כל אלה הם רק סימפטומים, הם סימפטומים שמצביעים על חברה חולה ועל מערכת משפט חולה, כל כך חולה שהיא לא מסוגלת לעשות צדק. המערכות האלה אמורות להגן עלינו. אנחנו עומדות כאן הערב בגלל שיחסי אמון בין הציבור שלנו למערכת הצדק והמשפט נמצאים במשבר. רק 13% מהפונות למרכזי סיוע מגישות תלונה למשטרה. 70% מהתיקים שנפתחים במשטרה בשנה נסגרים ללא הגשת כתב אישום. רק מנימוקים מיוחדים שירשמו בית המשפט יכול לתת פחות מ4 שנים בעבירת אינוס. הנימוקים המיוחדים של בית המשפט זה התקשורת שמסכן פגע לו בשם הטוב. הנימוק השני היה זה שב6 שנים שעברו מאז המעשה ואז התלונה, הנאשם בעצם לא ביצע עבירות נוספות, הוא בעצם לא אנס. היה חסר אולי שהם יכתבו גם בגזר הדין שהיא צריכה לכתוב לו מכתב תודה שהוא אנס מנומס, שאחרי שהוא אנס אותה במשך 6 שנים הוא לא עשה עוד משהו. אל תגידו לנו למה היא לא הגישה תלונה, למה אתם לא מדברות, כי העסקה הזאת לא משתלמת. די! נמאס! די!